אבל זאת אמא של ניבי. מי שצילם את הספר זאת ריקרדה שוורין. היום אף אחד אין מושג זאת ריקרדה שוורין. ריקרדה שוורין א' היום היא ידועה כי היא אמא של תום שגב, ולמי שירושלמי, היא עבדה בצמוד, או קצת יותר מזה יש שיאמרו, עם אלפרד ברנהיים, שהיה לו פוטו לצילום בבית המעלות. הוא היה אולי הצלם ירושלמי, היום תגידו רובינגר, אבל בתקופה ההיא אולי הכי ידוע. אבל הכי פשוט, למה שאני אדבר? שאמא של ניבי תבוא לפה בבקשה ותדבר. רמה זוטה בבקשה, הבת של רמה זוטה, ביתה של ימימה אבידר צ'רנוביץ, תבוא תספר על אמה ועל משפחתה ועל הבית הזה פה, ושהמשפחה תצלם בבקשה. הוא עשה לי את כל העבודה כבר. טוב, זהו, בכל זאת, יש כמה דברים שאני רוצה לתקן. אז קודם כל, ציפורים לניבי כתבה אחרי שהיא הייתה בברית המועצות ולא בארגנטינה. עכשיו, הספר הזה צולם על המרפסת, ואני הבאתי להוכחה כמה צילומים אמיתיים שצילמנו. פה יש צילום של ימינה ויוסף, הוריי. אולי תרים את זה, אנחנו לא רואים. אחר כך לא רואים ולא שומעים. אחרת שמצלמת, תראה את הכל. ספר נוסף שימינה כתבה על השכונה נקרא נונו, ואחד מגיבוריו, זאת אומרת, זה בעצם על גיבור ששמו מומו, אבל היא לא רצתה ישר לזהות אותו. מומו זהו שלמה דוברת, והוא מצולם פה בתור ילד קטן, וכאן ענתי אחותו שהיא אחת הגיבורות של סיפורים לניבי, גיבורה של סיפור שנקרא ענתי רוצה את הירח. שלמה דוברת זה ועדת דוברת? כן, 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 הנה הוא מצולם כילד. כן, מומו מצולם כילד. עכשיו, אני אספר כמה דברים על הבית הזה, כי הוא בית מאוד מיוחד, מבוא 5. בשנות ה-40 קנתה הקרן הקיימת הרבה מאוד אדמות באזור הזה, ואחר כך לפתע פתאום לא היה לה כסף, אז היא ביקשה מעובדיה לקנות חלקות של האדמות ויורידו להם מהמשכורת. שניים מעובדי הקרן הקיימת היו אברהם יערי הביבליוגרף, שאחר כך התגורר בקומה ב' פה, וצילה ביתו היום גרה שם, ויעקב צור, האח של אמא שלי, שהיה לימים שגריר בפריז ובדרום אמריקה, ליתר דיוק קודם דרום אמריקה, אחר כך פריז, ובשנות ה-50, ב-1955 התחילו לבנות את הבית הזה על החלקה שלהם, שהייתה, כשהם קנו אותה, הייתה רחוקה מאוד מרחביה, היו יוצאים עם מימייה וספר תנ"ך, כמו לטיול גדול מרחביה. ובנו את הבית הזה, ולמעשה זה היה בית חצי משפחתי, כי אני ומי שהיה גרלי וגם גרנו בקומה השלישית, גיסתי גרה לידי, זה בעצם קומות גל. בקומה השלישית גרו יעקב וvera צור, בקומה השנייה גר אברהם יערי ואברהם דסקל, שהיה מוכתר של נהריים לפני קום המדינה, ולימים מנהל חברת החשמל בירושלים, וימינה ויוסף הוריי גרו כאן. היות והם יצאו לשליחות, אז אנחנו נדדנו בין הדירות להחזיק אותם. אני גרתי באיזושהי תקופה למעלה ולמטה ובאמצע. בית ממש ממש משפחתי. כל 7 הנכדים זכו, אחת כאן מצלמת, זכו להיות ליד סבתא בבית הזה. ואז אני אספר כמה מילים על ימינה. היא נולדה ב-1909 בליטא, בווילנה, ובמסע הרפתקאות מאוד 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 מסובך עלתה המשפחה כולה ארצה ב-1921, התיישבה תחילה בירושלים.
בירושלים ובגליל, אחר כך עברו לתל אביב. ימימה למדה בבית ספר נמל, מי שיודע מה זה בית הספר הזה, אחר כך בגימנסיה העברית, הייתה תלמידה של סילמן, וכשהמשפחה עברה לתל אביב, היא למדה בגימנסיה הרצליה במחזור מאוד מאוד ידוע, שהיה בו גמזו והדסה שרמן ואפרים ברוידל, מחזור שיצר את תנועת המחנות העולים, החוג הזקן, שקראו בשעתו. הם הלכו להתיישבות, החוג הזה, שהייתה בעצם ההתחלה של תנועת הנוער הראשונה הארץ ישראלית. ימימה לא הגיעה אליהם. ב-1927 נפטרה אימה משחפת, ושנה וחצי אחרי זה נפטר אביה מקדחת. שתי מחלות שהיום לא מוצאים אותן בכלל. ולכאורה הייתה צריכה להיות אישה מאוד מסכנה ויתומה, ולא ידוע איך, אבל היא מצאה את הכוחות והייתה אישה אופטימית וחביבה בצורה בלתי רגילה, מלאת הומור, אהבה נורא ילדים, נסעה ללמוד חינוך בווינה ושם היא פגשה את אבא שלנו, אני אומרת זה אני ואחותי, לדאבוני לא יכלה להגיע, קוראים לו דנה, ושני השמות, רמה ודנה, הם אבידר. אבי, דנה רמה. זה היה השם של אבא במחתרת. בווינה היא פגשה את אבא, שהיה איש ההגנה, הוא עלה ב-1925, בן למשפחה של 11 אחים ואחיות, האחרונים העלו את ההורים. ההורים שלהם, זאת אומרת סבא וסבתא שלי, היו אנשים אדוקים מה שקראו, 11 הילדים כולם חילוניים וציונים, עלו כולם ארצה פרט לאחות אחת שהביאו אותה לשנות ה-90, ובאימונים של ההגנה על הר הצופים, ב-1931, אחד המתאמנים שמט רימון מהיד, ואבא תפס אותו וכף ידו הימנית נקטעה. ואז ההגנה שלחה אותו לווינה להתרפא, כי בארץ לא הייתה בכלל פרוטטיקה, לא ידעו מה זה תותבות, הוא היה הראשון עם תותבת. כל חייו לא הרגשנו בכלל שהוא נכה, הוא נהג לפני שהיו מהלכים, היה נוהג ביד התותבת, עשה הכל בבית, דפק מסמרים וניגר והכל, לא הרגשנו בכלל. בווינה הם נפגשו, וכפי שהייתה מספרת בהומור הגדול שלה, כל יום הוא היה מספר לי על אח אחד אחר שלו, שכבר המאגר, התחתנו. הם התחתנו בווינה וחזרו ארצה, היא הייתה גננת בתל אביב, של הרבה גני ילדים, ובעצם שם התחילה לספר את סיפורי הילדים שלה. אחד הסיפורים הראשונים שלה, שנקרא ביקור הצעצועים, וישנו בספר של, לא פה הוא איננו, בספר אחר, בספר הגדול שלנו ישנו, יוצא עכשיו מחדש אחרי 80 שנה בספריית פיג'מה, מי שיש לו ילדים בגן יראה את זה, וזה כאילו נכתב אצלנו. הסיפור הוא שרמה הייתה חולה והצעצועים באו לבקר אותה וכו'. תזכירי שאת רמה, הספיקו לשכוח. מה? תזכירי שאת רמה, הספיקו לשכוח. הסגרתי את גילי. היא כתבה, היא התחילה לספר בגן, לאחר מכן קרא לה לוברני, שהיה מנהל השעה העברית בכל ירושלים המנדטורית, שנוסד ב-1936 והיה לו איזון בין שעה עברית, שעה ערבית ושעה אנגלית, ומיד אחרי שכל ירושלים נוסד עשו בו דבר שנקרא פינת הנוער. יש פה ותיקים, אז הם אולי זוכרים את זה, נשאר עד שנות ה-50. והיא כתבה את מה שהיא סיפרה בגן, התחילה לכתוב בפינת הנוער. אחד הסיפורים הידועים שלה זה מוקי ברוגז. מוקי הרי הוא הבן של בן דוד שלי, מוקי השבב,
מוקי צור. זה יצא בהמון המון מהדורות. מוקי הוא בנו של יעקב אחיה, והיום מכירים אותו בתור מוקי צור, חבר ההנגב, היסטוריון, כותב הרבה. בן דוד שלה. בן דוד של ישיר, והוא היסטוריון גם של התקופה, של השטח הזה. וזאת קומה שלישית למעלה. אבל את הסיפורים האלה היא כתבה עוד בתל אביב, שהייתה בתל אביב, וגם את 8 בעקבות אחד, של סיפור מאוד ידוע, אני לא אחזור על כל הפרשה, רק אגיד כמה מילים שחלק גדול מהסיפורים שלה היא שאבה מהפעילות של אבא. זאת אומרת, 8 בעקבות אחד, זה סיפור כידוע מלחמת העולם, כיצד מרגל גרמני מנסה להביא הנה ומה שקראו אז סוחך, דהיינו מצנח עוד גרמנים. הסיפור עצמו היה לו בסיס, הוא היה על שפת הכנרת, וכמובן כל השאר זה דמיון. היא כתבה 2 ז'אנרים נקרא לזה, אחד לטף לילדים קטנים וילדי גן, כמו מוקי וסיפורים ימינים ועוד, ולנוער גם 8 בעקבות אחד, אחד משלנו, מעגל הסתרים, הרבה מאוד סיפורים. יש לי כאן רשימה של מי שאחר כך יוצא, אני הדפסתי בשבילכם את רשימת ספריה, גם תרגמה הרבה קלאסיקה, מוכרת הגפרורים הקטנה, מינוקיו, את אוצלי גוצלי, את הרבה מאוד מהז'אנרים האלה היא תרגמה בפעם הראשונה לפני שזה יצא בדברים מודרניים, אנדרסן הרבה. היא עבדה, כל החיים היא עבדה, הייתה קמה בבוקר, אומרת זאת העבודה שלי, ישבה על השולחן. ב-1953 אבא הוא עבר להיות השתבוע הליסטית במרכז, ואז המשפחה עברה לירושלים. קודם התגוררנו כולנו בבית אבקריוס, שזה ישראל וילה לאה, שזה סיפור שלנו, וב-56 נבנה הבית הזה. הם היו אז במוסקבה ואנחנו התעסקנו בבנייה. יעקב וברה צור היו בפריז, וגם ילדיהם היו פה, כך שזה היה בית כמעט משפחתי. אבא נפטר בבית ב-1995, ממש בספטמבר. בדיוק לפני שבוע עלינו לקברו, 21 שנה. אמא נפטרה 2.5 אחריו בבית, במקלט, שניהם היו צלולים עד יומם האחרון. יום הולדתה בשמחה טובה. באמת ויצא. והבית הזה מאוד משמעותי לכולנו. אני רק רוצה לומר שהיום אומרים את המילה סלב, לא הוא ולא היא לא היו סלב. היו אנשים מן היישוב, אוהבי אדם, הבית היה פתוח, חברים של כולם, ובעיקר היא הייתה חברה של הילדים. היא הייתה מספרת בבתי ספר, וילדים היו הביתה וכולי, מאוד מה שקוראים היום אב פגוע, ועם הרבה הומור והרבה שמחת חיים. אבא נפטר בן 88, 89, ובאמת חיים מלאים. על עצמי, סליחה. כן, ואני נורא אהבתי את זה כשהייתי בגן. כשהייתי בן 30, אמא שלי שלחה את דוד שלי, אחיה, לקצווי ארץ למצוא את הספר הזה בגרסה משומשת באיזה חנות בתל אביב. ואחרי שהם מצאו את הספר בתל אביב, אמא שלי כתבה הקדשה, ואז לקחו איתי לגננת שלי, והיא כתבה הקדשה, ואז רמה לא זוכרת, אני התקשרתי לרמה, שנה אחרי שאמא שלה נפטרה, או שנתיים, משהו כזה, לא זוכר איך הגעתי אליה, וביקשתי כאילו להגיע לניבי, והגעתי לניבי, שעבדת בג'וינט, אני לא יודע אם עדיין, לא. וניבי כתבה לי הקדשה.
זאת הייתה הקדשה... צריכה להיות פה, אבל היא עלה עם בלילה. זאת הקדשה מנית. תראי את הכתב. אז אני אקרא, תקרא אותו. סליחה, כשגרתם בווילה לאה, היה משפחת הדיין במקביל? מה? כשגרתם בווילה לאה. זה אחרי שמשה... וילה לאה הייתה של... ולכן היה שם משה דיין. לא, כשאנחנו היינו לא היה. היו שם הרבה דירות. בור היה שכן שלנו. אז אני אסביר עד כמה אני והיום. זה היה ב-98. לישראל שהחזיר אותי לילדותי בגיל כה קשיש כשלי, 40. הייתי חותם על זה עכשיו. היא והיום עוד 58, נכון? אבל כן. היא עלה עם הלילה. שמחה להשאיר חותם של סבתי שכתבה את הספר והלכה לעולמה לא מזמן, אך ודאי שמחה הייתה בגילוי מאוחר זה. מזל טוב מולדת צעיר כל כך ככה, מישהי בת 40 כותבת למישהו בן 30. אני רוצה עוד שתי מילים. לא. עוד שתי מילים. בספר נונו יש תיאור שעוברים בחורשה. לא, אנחנו צופים על החורשה. יש תיאור של החורשה. חורשת הירח, כן. סבא היה מביא את מומו וקייזלונו כל יום דבר. אבל אין לי את הספר. זה שלך? עוד שנייה. אז רמה עזרה לראובן. פה יש גם תמונות שלהם. יש קטע שלם בספר הבנה של המצוין. ראובן גפני ציטט, הדרך לגן הילדים מובילה דרך החורשה. החורשה בכל בוקר רצים בשבילי החורשה ילדים רבים. אלה שיש להם ילדות על שפע, בבית הספר הממהרים ללימודים, ואלה שיש להם תיק אוכל, אלה הם ילדי הגן הרצים לגן. המון ילדים עוברים מבוקר בשבילי החורשה. עצים גבוהים בחורשה, ובין הצמרות, מיני ציפורים. זה הפזים של הפלמי שלך. ואתה תספר על משפחת בן אבי. אז בין השאר יש פה התמונות האלה שאתם תראו אחר כך להעבירו ביניכם, אבל להחזיר או לרותי. יש כאן שני צילומים של המרפסת שרואים אותם. אחת זאת אני בניבי, בזמן שנכתב הספר, והשנייה זה מומו שלמה דובר ואחותו הנאבי. צילום נוסף שהוא מאוד מאוד היסטורי, זה בתוך הבית. אומנם הסיור הוא בתים מבחוץ, אבל הבאתי תמונה אחת של הבית בפנים, וזאת התמונה האחרונה של אבא לפני 21 שנה. כאן רואים את ליבי יותר מבוגרת, רות אולי תחזיק את זה וכבר יצאו אליה אפילו עלייך. פחות או יותר כל השאר, ספריה ומי שרוצה לדעת מה היא כתבה. חברים, אני חושב שמגיע להם מחיאות כפיים. זה חתיכת היסטוריה.